בשיעור הקרוב נדבר על הדגשים בפתיחת קבוצה בפייסבוק, כמובן קבוצה עם אג'נדה עסקית. ראשית, מתי אנחנו בכלל פותחים קבוצה? חשוב להבין שאנחנו לא תמיד נפתח קבוצה, גם אם יש לנו עסק ואנחנו רוצים לקדם אותו, אנחנו לא תמיד נפתח קבוצה לייצוג של עסק, בדרך כלל אנחנו נבחר דף עסקי, אותו נראה בהמשך הקורס. קבוצה אנחנו נעשה במידה, ואנחנו חושבים שיש איזושהי דרך לאגד את קהל היעד שלנו במקום אחד. בדרך כלל, כמעט לכל תחום, אנחנו נראה כבר קבוצות מאוד פעילות שקיימות. אנחנו יכולים להצטרף לקבוצה, כמו שראינו בשיעור הקודם, להיות חלק מקבוצה, וגם שם זה מקום בשבילנו לקדם את עצמנו. פתיחה של קבוצה זה דבר שטומן בחובו הרבה עבודה. סך הכל אנשים כשהם מצטרפים לקבוצה, מתחילים ככה לקשקש ולהתקשקש, זה בדיוק הרעיון של לייצר קבוצה שהיא פעילה ושהיא אפקטיבית. אז צריך גם לנהל את זה, צריך להגדיר כללים לקבוצה. קבוצה למשל יכולה להיות ממש מצוינת בהשקה של מוצר חדש. למשל אתם מרצים או מנטורים, או יש לכם איזשהו קורס כמו הסרטונים האלו, שאתם רוצים להכניס את האנשים שרוכשים את הקורס הזה לקהילה סגורה. שנותנת להם ערך מוסף, זו דוגמה מצוינת. קבוצות שהן קבוצות לאנשים שנגיד, יש לי לקוחה שהיא מאמנת ריצה, אז כל הערצים שלה יכולים ככה להתקשקש תחת קבוצת פייסבוק אחת. יש כל מיני דוגמאות לדברים שהם קלאסיים, גם לעשות קבוצה שהיא קבוצה של העסק, קבוצה של הלקוחות, קבוצה של חלק מהלקוחות שלכם, אבל לא כל עסק חייב קבוצה בפייסבוק. במידה והחלטתם שאתם רוצים לפתוח קבוצה בפייסבוק, בואו נראה איך עושים את זה ואיך עושים את זה נכון. אנחנו נלחץ על הלוגו של דף הבית, נגיע לדף הבית של פייסבוק, וכאן אנחנו יכולים לראות אייקון מתחת לכותרת של קבוצות, צור קבוצה. נלחץ על האייקון צור קבוצה, ויפתח לנו החלון של יצירת קבוצה חדשה. בשם הקבוצה אנחנו מקלידים את שם הקבוצה שאנחנו רוצים. קחו בחשבון ש... שהשם שלכם זה מה שיעלה בחיפוש, אז כדאי לעשות את זה אם אתם עושים קבוצה ציבורית או קבוצה אפילו סגורה, אבל לא קבוצה סודית, יש אלמנט של השם שלכם בהקשר של מילות חיפוש, אז כדאי ששם הקבוצה יכיל מילות חיפוש, מילות מפתח שהגיוני שאנשים יחפשו את התחום שלכם. למשל, אנחנו מדברים עכשיו על טיולים, נכון? אנחנו עם נ"צ, נתנאל, ויש לו קבוצה של מטיילים בשביל ישראל, וזה מה שהוא פותח, מטיילים בשביל ישראל. עכשיו צריכים לבחור איזה חברים אנחנו רוצים להוסיף לקבוצה. לוחצים פה, בתוך תיבת חברים, ומתחילים להקליד. כן, ממש להקליד ידנית את החברים שאתם רוצים לצרף לתוך הקבוצה. אתם רואים שקיבלנו גם עוד סג'סטד, אנשים שאנחנו, פייסבוק באופן אוטומטי מציע לנו לצרף אותם, אפשר ללחוץ פה מאשר להקליד את השמות שלהם. ואפשר באופן ידני להמשיך חברים נוספים, כמובן שאתם תוכלו בעתיד לצרף חברים נוספים, ולא רק כרגע. אפשר בעתיד לצרף חברים נוספים. מועדפים, אפשר להוסיף את קבוצה זו למועדפים שלכם, המועדפים יופיעו לכם תמיד בצד ימין, אני מראה לכם רגע עם העכבר, יש לכם פה בדף הבית בצד ימין דברים מועדפים שלכם, שמין קיצורי דרך שיעזרו לכם להתמצא בחשבון, אז אפשר להוסיף את זה למועדפים. להגדיר פרטיות, זה חלק מאוד חשוב, הקבוצה הציבורית תהיה קבוצה, שגם החברים בה גלויים לכולם, אבל גם מה שקורה מבחינת הציר הזמן של הקבוצה, מבחינת כל המידע, הכל חשוף. הקבוצה הסגורה, כולם יכולים למצוא אותה, כולם יכולים לראות את החברים בה, את המנהלים, אבל פוסטים בתוך הקבוצה יכולים לראות רק החברים. הקבוצה הסודית, רק מי שחבר בה, בתוכה, יוכל גם למצוא אותה וגם לראות פוסטים. כל היתר זה פשוט אפילו לא יעלה בחיפוש. אז בואו נכין קבוצה שהיא קבוצה ציבורית. ואני לוחצת על יצירה. בשלב הבא אנחנו יכולים לבחור אייקון, זה אייקון שייצג את הקבוצה. שוב אני רוצה שתסתכלו רגע כאן איתי בצד ימין, אנחנו יכולים לראות את האייקונים שיש כאן, אז זה אייקון של קבוצה. לא באמת משמעותי בדיוק אם תבחרו או לא תבחרו, זו באמת החלטה שלכם, אבל יש דברים שהם קלאסיים. נגיד, אם אנחנו מדברים על טיולים, אז אפשר לבחור משהו שקשור לטבע. אם היינו בקבוצת כדורסל, אז הגיוני לבחור כדורסל וכיוצא בזה. נבחר פרח, אישור, ואנחנו רואים שהקבוצה קיימת. דעו שאנחנו יכולים להוסיף חברים, יש לכם פה בצד, שמאל למטה, האפשרות להזין שם או כתובת דואר אלקטרוני ולהוסיף חברים, וגם החברים בקבוצה שכבר נמצאים בה, יוכלו להכניס חברים חדשים, וככה בדרך כלל קבוצות גדולות. זאת אומרת, יש את האנשים שבאים ומבקשים להצטרף, אבל הרבה מאוד אנשים מכניסים אותם לקבוצות גם מבלי שהם ביקשו. גם אתם בוודאי שמתם לב שפתאום אתם חברים בקבוצה שאתם לא יודעים שאתם חברים בה, לא ביקשתם להצטרף אליה. אז תמיד תוכלו לעזוב, ותדעו שגם ככה קבוצות גדלות באופן מה שנקרא אורגני, של חבר מביא חבר, ויראלי. אבל מצד שני, אני מציעה לכם לא לצרף אנשים שזה יכול ליצור אצלם אנטי. לא לצרף אנשים שלא רוצים להיות שם והם לא קשורים בכלל. מבחינת הדברים שאנחנו יכולים לעשות עכשיו עם הקבוצה שלכם, הקבוצה שיצרתם, אתם יכולים להעלות תמונה, אתם יכולים להעלות פוסטים. אני אלך רגע צעד אחורה במחשבה, ואני אגיד רק שבדרך כלל, אם זה לא היה משהו פיקטיבי לתרגול, אם זו הייתה קבוצה אמיתית, אני קודם כל הייתי יוצרת אותה מבלי להכניס חברים, מסדרת אותה, מעלה תמונה, מעלה קצת פוסטים, כותבת מבחינת מין תיאום ציפיות, איזשהו תיאור על הקבוצה כדי שנדע מה הולך פה. ורק אחר כך מכניסה לתוכה חברים. כרגע הכנסנו חברים למשהו שהוא עוד לא כל כך מגובש. אבל בואו נראה בכלליות, אנחנו יכולים להעלות תמונה מהמחשב שלנו, לחצתי על העלה תמונה, ואני יכולה לבחור פה תמונה מתוך המחשב. אפשר לגרור את התמונה כדי לסדר אותה, אם רוצים מראה קצת אחר, וללחוץ על לחצן שמירת שינויים. אפשר להוסיף ומומלץ להוסיף תיאור, לספר פשוט איזשהו תיאום ציפיות מה קורה פה. לחוצים על שמור, ויש לנו למעשה את הקבוצה, ולפחות בדברים המאוד מאוד בסיסיים שקשורים לקבוצה בפייסבוק. בואו נמשיך עם מספר עקרונות אחרי שפתחנו את הקבוצה, עם מספר עקרונות לניהול של קבוצה בפייסבוק. אז נתחיל עם החברים. אני לוחצת על לשונית חברים, אני אראה כרגע את השישה חברים שאני הכנסתי. אני בעצם, להזכירכם, יצרתי את הקבוצה, ותוך כדי יצירת קבוצה, הכנסתי מספר חברים. אתם רואים פה ורד חורי, אבל אני, אני לא בפרופיל של ורד חורי, אני בפרופיל התרגול שלנו, של נ"צ נתנאל. אתם יכולים לראות כאן למעלה. באיזה פרופיל אתם חברים. אז נצד נתנאל הוא כבר בכל מקרה המנהל, אנחנו יכולים ללכת לשונית מנהלים ולראות שהוא המנהל. אם רוצים להוסיף מנהלים נוספים, בתוך החברים אפשר ללחוץ על גלגל השיניים ולהפוך למנהל, או לחלופין, גם זה המקום שלכם בתור מנהלים, להסיר מהקבוצה. אם יש חבר בתוך הקבוצה ש... לא משתתף בדיונים כמו, כמו שאתם רוצים, למשל, לפעמים אתם יודעים, זה מקלל, לפעמים זה מישהו שמפרסם uh, את עצמו הרבה, ומשהו לא, בקווים המנחים שאתם החלטתם עבור הקבוצה, אתם יכולים כמובן להסיר אותו מהקבוצה. אנחנו לא עושים את זה בקלות, אנחנו לא עושים את זה בלי שיקול דעת, כדאי להפעיל שיקול דעת ולהסיר מהקבוצה רק אנשים שבאמת עברו איזשהו גבול. אני הייתי מציעה גם לפנות אליהם באופן אישי, יש חוקים שצריך לכבד בתוך הפייסבוק משום המסיבה לפני שאתם מעירים לו, רגע, מה זה אתה עושה פה בלאגן? אז uh, תשימו לב שאתם מתנהגים כאן בצורה אנושית, בצורה שהיא uh, חברית, זו רשת חברתית. אחרי שראינו את החברים, בואו נעבור לעמוד הדיון. כאן בעצם זה הפוסטים שכתובים, זה כל הדברים שקורים בתוך הדיונים שקורים בתוך הקבוצה. אז נגיד uh, ניצור דיון חדש. ראשית אני מתנצלת לאנשים שבקיאים יותר ממני בשביל ישראל, כתבתי איזו שאלה, זו לא באמת שאלה אמיתית, אנחנו משחקים פה רק כדי להדגים את העניין. אז כתבנו איזשהו דיון, אני לוחצת על פרסם. ואנחנו יכולים לראות עכשיו את השאלה בתוך קיר הדיונים. נגלול מעט למטה. הופ, והנה אנחנו רואים, הופיע תשובה, אה, מגניב, לא ידעתי שנפתח קטע, יש לך פרטים נוספים, אה, גולשת אה, בתוך הקבוצה שואלת, וככה הדיונים אה, יכולים להמשיך בתוך הקבוצה הזו. אנחנו יכולים גם לחפש דברים בתוך הקבוצה, יש לנו פה בחלק העליון חיפוש בקבוצה זו, ואנחנו יכולים לחפש, בין אם זה אנשים שאנחנו יכולים גם למצוא אותם בחברים, אבל בעיקר מילים. למשל, אתם רוצים את אזור הירקון בהקשר של שביל ישראל, ואתם במקום לגלול ולחפש, מישהו כבר כתב על הירקון, אפשר לחפש בתוך חיפוש בקבוצה זו את המילה ירקון, או עכשיו את המילה חרמון. ואתם יכולים ככה למצוא סטטוסים שנכתבו כבר ודיונים שהיו בתוך הקבוצה בהקשר הזה. פוסטים שמתפרסמים, שוב, בתור מנהלים, אתם יכולים ללחוץ על החץ הקטן ואתם יכולים להחליט אם לערוך, אם למחוק, אתם יכולים להחליט מה אתם עושים עם פוסטים, ככה ששוב, אם פוסטים מתפרסמים כאן והם נוגדים את מה שאתם אה, אה, הגדרתם כקווים מנחים בקבוצה, אתם יכולים למחוק אותם. דברים נוספים שיש לנו כאן זה אירועים ותמונות וקבצים שאפשר להעלות איזשהו מסמך, איזשהו קובץ, אפילו בוורד, אפילו בפרפורט, אתם יכולים לעלות לפה כל מיני קבצים לתוך הקבוצה. דברים נוספים שרק אתם בתור מנהלים יכולים לעשות שקשורים לניהול. ניכנס רגע למשל לערוך הגדרות קבוצה, אני לוחצת על ערוך הגדרות קבוצה, ובהגדרות אפשר לחזור אחורה להגדרות שהגדרנו קודם. לשנות הגדרות פרטיות, אני לוחצת על הגדרות פרטיות, ואפשר להחליט עכשיו שהחלטתם בסוף שהקבוצה היא תהיה סודית, והיא תהיה רק ללקוחות שלכם, ותכניסו לכאן רק אנשים שאתם החלטתם שהם כבר יכולים להתקבל לתוך הקבוצה. לוחצת על אישור. אתם יכולים להגדיר כאן עוד הגדרה שהיא מאוד חשובה, שאם מישהו מבקש להצטרף, או מישהו מבקש להוסיף מישהו, האם זה חייב לעבור דרככם, או שכל אחד יכול להוסיף? <אז> זה הנושא של אישור חברות. אתם יכולים להחליט שמנהל חייב לאשר את כל האנשים שנכנסים לתוך הקבוצה. שוב, גם כאן זה תלוי באג'נדה. אם אתם רוצים איזושהי קבוצה פתוחה, אווירלית עם אקשן, אז יאללה, שכולם יוכלו להוסיף ולאשר חברים. אם אתם רוצים להיות אלו שבודקים ומסננים את האנשים שנכנסים לקבוצה, אתם צריכים לסמן את האפשרות השנייה, שרק אתם יכולים לאשר אותם באופן סופי. אני אשאיר כרגע שכל חבר יכול להוסיף. או לאשר חברים, אפשר לעשות פה כתובת אינטרנט שהיא ספציפית לקבוצה, אפשר לערוך פה תיאור, תיאור של הקבוצה, להוסיף, להוריד דברים, נעלה כלפי מעלה. נרד עוד קצת למטה. נושא של הרשאות פרסום זה גם, זו גם נקודה חשובה. אני אגיד לכם, בדרך כלל קבוצות זה משהו שמי שכבר חבר בתוך הקבוצה יכול לפרסם. אפשר להגדיר קבוצות שרק המנהלים, אלה שמוגדרים כמנהלים יכולים לפרסם. אני פחות ממליצה לכם לבחור את האפשרות הזו. הגיוני שקבוצה היא מקום פתוח שכולם יכולים לפרסם, אתם כמנהלי הקבוצה תמיד תוכלו להסיר פרסום מקסימום אם הוא לא מתאים. וכמובן יש אפשרות שאם אתם רוצים שהקבוצה תהיה פתוחה לכולם, אבל אתם, או אחד המנהלים האחרים חייבים לאשר את הפרסומים, אתם מסמנים כאן וי ואז כל הפרסומים שמתפרסמים בקבוצה דורשים אישור מנהל. אני אשמור את כל השינויים. בלחיצה על שמור, אנחנו רואים למעלה, השינויים שלך נשמרו. אז ראינו את השימושים בקבוצות בפייסבוק, שימוש בקבוצה שמישהו אחר פתח, פתיחת קבוצה בעצמנו וניהול שלה, ועכשיו נעבור לחלק החשוב והמעניין של הקורס שלנו, שעוסק בדף עסקי, פתיחת דף עסקי והשימוש בו. אז בואו נעבור לפרק הבא.